שלום, נמצאת איתנו היום גלעד רדליך כהן. גלעד היא גרונטולוגית, מומחית לגיל השלישי ומגשרת במשפחה. אני מכיר אותה כבר מעל עשור. עובדת בתחום הסיוע למשפחות במציאת סידור חוץ ביתי, דיור מוגן ועד מחלקות סיעוד. נלחמת בתופעת הגילנות. פעם הזקן היה ראש המשפחה, איש בעל ידע, והיום לא סופרים אותו. אז נחמד לי מאוד לארח אותך פה היום, גלעד, וספרי לי קצת עצמך, איך הגעת למקצוע הזה? אז א', תודה רבה, תומר. בטעות, כמו הרבה דברים שקורים לנו בחיים, קרה לי בטעות. אני בכלל לא חשבתי שאני אעבוד בתחום הזה, עבדתי בתור מעצבת פנים, הבן שלי נפצע יום אחד בבית ספר, חזרתי הביתה בהיסטריה, לא קרה כלום, אבל אני החלטתי שאני מחפשת עבודה 5 דקות מהבית. 5 דקות מהבית הייתה מודעה בעיתון לפני 27 שנה, מחפשים מישהי עם שיווק, עם ידע ביחסי אנוש ומעצבת פנים. והגעתי לעבוד בתוך דיור מוגן, והתאהבתי בגיל השלישי. הזקנים, יש להם סיפורים, ידע וכוח שאין לאף אחד אחר, זה לא יעזור. אז ככה הגעתי לזה, ומשם כבר התגלגלתי, ואני 27 שנה בתחום. ספרי לי קצת, מה ההבדלים בין בית דיור מוגן לבית אבות? זה רק סמנטיקה או שיש יש הבדל מהותי? אוקיי, שאלה נהדרת. אז הזקנים מתחלקים לארבע קטגוריות. דיור מוגן מיועד לאנשים בני 60 פלוס שרוצים לגור בקאנטרי, שהם רוצים איכות חיים, לא אכפת להם לדירה יותר קטנה מהדירה שהם גרים בה, אבל יש להם חוגים, הרצאות, רופא שנמצא, אחות 24/7, אבל הם אנשים שחייבים להתקבל שהם עצמאים לגמרי, שאין להם שום בעיה תפקודית או בעיה בזיכרון. בית אבות מיועד לאנשים שקצת יותר צריכים עזרה, וזה מתחלק לשלוש, כמו כל דבר בצבא. הדבר הראשון זה אנשים עצמאים שרוצים בית אבות לעצמאים. הם רוצים קצת יותר מעטפת מהדיור מוגן וקצת פחות חוגים. הם רוצים 3 ארוחות שידאגו להם, הם לא רוצים לבשל, הם רוצים שיבואו כל יום לסדר להם את המיטה ולא רק פעם בשבוע לנקות להם את הדירה. הם רוצים יותר דברים מובנים, והדבר הזה, בניגוד לדיור מוגן, חלק מהמקומות אפשר גם לקבל סיוע כלכלי מהרווחה, ועל זה אנחנו נרחיב אחר כך. בתי אבות זה גם מחלקות. מחלקה לסיעודית, זה בן אדם בכיסא גלגלים, לא יכול להתקבל לא לדיור מוגן ולא לבתי אבות לעצמאים. הוא יכול אחר כך, אם קורה לו משהו, להישאר שם, אבל הוא לא יכול להתקבל. וגם אם הוא צליל לגמרי, לצערי, זה מאוד עצוב. בזמנו פנה אליי, שהתחלתי את הקריירה, איש בכיסא גלגלים, מנכ"ל של חברה מאוד גדולה, שרצה להתקרב מירושלים לאזור המרכז, ליד הילדים שלו, והמנכ"ל שלי לא הסכים שאני אפילו לראיין אותו. הוא אמר לי, הוא בכיסא גלגלים, הוא סיעודי, נקודה. לא היה לו לא מטפל, הוא ביקש רק אישור למאחזים. הייתה חוויה מאוד קשה מבחינתי, כי ממש התפרצתי עליו, אמרתי לו, וואו, זה יכול להיות אחד החיילים שלך בצבא, שהפך להיות סיעודי, אבל לצערי זה ככה. ויש את האנשים הכי חמודים, אלה שמתהלכים, ויש להם בעיות זיכרון, שאז הם מחלקה שהיא מחלקה מוגנת, שהפחד שהם ילכו לאיבוד הולך ונעלם, כי נכנסים ויוצאים עם קוד, אבל הם מנהלים את החיים בתוך המוסד. סיעודים ואנשים שחולים באלצהיימר, דימנציה וכולי, הם אנשים שיכולים חלקם לקבל סיוע מהמדינה, ממשרד הבריאות, ופה גם אני נכנסת לתמונה. אז יש לכם 4 סוגי אוכלוסייה שבהם אני מטפלת. אז יש חשיבות למעשה למועד שבו אותו זקן, קשיש, מבקש להיכנס למערכת, ואז ככל שהוא עושה את זה יותר מוקדם, הוא יכול להגיע למקום יותר טוב, שאחר כך יסרב לקבל אותו במידה והמצב שלו יהיה פחות טוב. נכון, אז אני מסתכלת על החברים שלי. אני צעירה בחבורה, אוטוטו 62, חלקם בני 65 ו-70. הילדים כבר יצאו מהקן, והם גרים בדירה מאוד מאוד גדולה. וזה השלב שהם ממש מדברים איתי עכשיו, האם לצאת, לקנות דירה יותר קטנה ולמכור את הדירה הזאת, או להשכיר ולשכור, או האם לצאת לדיור מוגן. וזה מה שאני מסבירה להם. אף אחד לא יודע מה יכול לקרות מחר. אימא של חבר מאוד מאוד קרוב דיברה איתי על לצאת לדיור מוגן, ואפילו הלכנו לראות מקומות, והיא אמרה לי, בחרנו, אבל זה יקרה בעוד שנה.
לא עבר חודש וחצי, היא נפלה ושברה אגן, והיא כבר בכיסא גלגלים, צלולה וחמודה, ממש חמודה. אבל היא כבר לא תוכל להתקבל לדיור מוגן שהיא בחרה בו. אז גם היתרון נוסף שאני יודע שבדיורים המוגנים, לפחות מה שאת מייצגת, בניגוד לדירות קטנות, יש ממ"דים וביטחון מלא. אז יש ביטחון משני סוגים. אחד, יש ביטחון רפואי. הביטחון הרפואי הוא בעצם נותן לנו את זה שיש אחות 24/7, ויש רופא 5 ימים בשבוע, וזה רופא שמכיר את ה-200, 300, 350 דיירים בדיור מוגן, זה הקהל שלו. זה לא הרופא של קופת חולים שאתה הולך אליו, ואתה אחד מתוך אלפים רבים. הוא מכיר כל אחד.